איך להפוך את הוואטסאפ שלכם למחשב על, ולשלב בתוכו את ChatGPT בלחיצת כפתור. אגב, תכתבו לי אם עדיין לא שמעתם על ChatGPT. אז כדי לפתוח לכם את האופציות של ChatGPT שמעודכן להיום, של עוזר AI אישי, ליצור תמונות מטקסט בתוך הטלפון שלכם, לקבל תשובות להודעות קוליות, להתאים את כל החוויה הזאת אינדיבידואלית אליכם, ובשביל עוד המון פונקציות שזמינות לכם מיידית בתוך הוואטסאפ שלכם ומותאמות לעברית, שזה מאוד חשוב, זה כל מה שאתם תצטרכו לעשות. השלב ראשון, לשמור את הסרטון הזה, ואז להיכנס לשמוז.ai, ללחוץ Start Schmoozing, לבחור להמשיך לצ'אט, לשלוח את ההודעה הראשונית, ופשוט להתחיל לשאול ולבקש בתוך הוואטסאפ כל מה שאתם צריכים. אז לדוגמה, צור לי תמונה של ים, בבקשה. או שלדוגמה נשאל אותו משהו כזה: חפש בגוגל איזה אתרים הכי עדכניים לגבי עדכוני טיק טוק, בבקשה עוזר